השם שלי זה קובי פראג' מקבוצת הוויילס קומוניקיישן בקיסייט. ככה קצת על האג'נדה, כמו שהוא הציג, אני ככה אתן סקירה, אולי כמו אישור קו לגבי האורן, יכול להיות שחלקכם מכירים את האורן או עובדים באורן, ככה נסביר קצת על איך זה נולד וקצת על אתגרים באורן. לאחר כן יכבד אותנו אינגווי קו מקיסייט סינגפור, נדבר בעיקר על הוור גרופ 4 באורן, שזה עוד מעט אני אציג, האורן מחולקת לפי וור גרופים, נעשה הפסקה, לאחר מכאן גלעד גרון יעלה וידבר ככה על קייס סטאדי מעבר למה שקורה בפרזנטציה, נעשה עוד הפסקה ואיזק אסיה יציג את כל מה שקורה בלואוד קור, מוצרים שהגיעו בעצם מאיקסיה, ולבסוף יש את זוהר לזר, שידבר על ה-Wave Judge, חברה שרכשנו לאחרונה שנקראת סן ג'ולה, יושבת בהוואי, וזה דרך אגב למה רכשנו אותה, רצינו קצת חוף ים וזה, אבל מוצר מאוד מעניין, שיושב בין ה-UE ל-ORU, אתן לכם להחליט מי הבעייתי, בצורה מאוד ברורה, יציג גם על הנמו, וגם על ה-DU סימולטור, יש גם איזה שקף למי שמפתח את ה-ORU. אז ככה, אז חשבתי, יש לי איזה 20 ומשהו דקות, ואתה מקצר איזה 100 ומשהו שקפים, אמרתי נתחיל עם איזה שאלה, ומצאתי בארון איזה שתי מתנות. אז ככה, כמה לפי דעתכם סוגי רדיו יוניטס יש לחברה כמו אריקסון בפורטפוליו? מי שיענה מקבל קוס. רמה של קיסייט, נו? עוד מישהו? מהאלה, מהתשובות האלה, אה? לא? לא? אין עוד הרבה אופציות, רק... מאה, מאה, הנה, מאה. כן, ב-2019 היה... דפלוימנט שונה, בנדים שונים, פורם פקטור שונה, כמובן שיש פה שם תמיכה של סופטוור והכל. אז תחשבו מה זה שחברה כמו אריקסון, פתאום אומרים לה, יש עכשיו את העניין של האורן. מבחינת אריקסון זה עוד וריאנט שהם צריכים לעשות על כל דפלוימנט, על כל הרדיו יוניט שלהם. משהו משמעותי. או כמו שאומרים פאז, איך הם אומרים, עוד עז שנוצרת פה. יאללה, עוד שאלה, ועוד כוס קפה. כמה 5G base station קיים בארצות הברית, וכמה Chinese operator מתכננים להקים ב-2021? איי, וואה. אז כן, זה בדקתי האמת בסטטיסטה, ב-2020 דרך אגב עשו כמעט 700 אלף בייס סטיישנים בסין, ותכננים בעצם מיליון במהלך 2021, דרך אגב אם רוצים לחסות את כל סין ב-5G צריך 10 מיליון בייס סטיישנים, אז ובייס סטיישן זה לא משהו שעולה כמו שאומרים גרוש וחצי, אז תחשבו כמה כסף צריכים להשקיע כדי בעצם להקים או לחסות אזור מסוים. לא מעט כסף, זה רק נותן לנו, כלומר מי דחף יותר לכיוון האורן. אז ככה, השוק היום בכלל של הרן נעמד היום בערך ב-35 ביליון דולר. כאשר אנחנו רואים בשקף, במצגת השמאלית, בסלייד, בגרף השמאלי, שיש איזה סוג של קניביליזציה בין ה-4G ל-5G, אפילו קיבלתי לפני כמה ימים מזוהר איזו כתבה שאומרת שה-2G, 3G ילך ויעלם מאוד בקרוב, לקראת 2024, ומה שאנחנו רואים מצד ימין למעלה, זה סוג של מגמה, כלומר כרגע אנחנו רואים איזה פרומיל קטן של האורן, שמבצבץ לו בתוך חלק מהרן,
אבל אנחנו רואים מגמה שהולכת לקרות, והמגמה הזאת הרבה רוצים להצטרף אליה. זה משהו שיש בו לא מעט כסף, מאפשר לחברות חדשות להיכנס לשוק הזה של האורן, וגם ה-NEM, אותו Network Equipment Manufacturer, מצטרפים גם לתוך, אני קורא לזה, החגיגה הזאת. אז ככה, קודם כל האורן אליינס הוקם בערך ב-2018, חברות כמו AT&T, צ'יינה מובייל, דוטש טלקום, אורנג', הם בעצם יצרו את האיגוד מתוך מחשבה כדי לייצר ארכיטקטורה חדשה לרן, להגדיר מחדש, לראות איך אפשר, מה אפשר לעשות שם. וכמובן שה-X-RAN וה-C-RAN שהיו קצת לפני, הצטרפו, נכנסו לתוך האורן, אבל מיד אחרי ראינו שעוד אופרטורים הצטרפו לתוך המגמה הזאת של האורן, וודאפון ורייזון, וכחלק גם, עוד הפעם, גם כל מיני contributors שלא היינו רואים ברן הסטנדרטי או המסורתי, הצטרפו גם לתוך האורן אליינס, ומה שיצר זה יצר חברות שמתעסקות בסטאק, בקלאוד, צ'יפ פרוביידרס, רואים פה את IBM, את דל, כלומר חברות חדשות. נוצר גם אפשרות לשיתופי פעולה שעוד מעט אנחנו נראה. גם Keysight הצטרפה והיו בעצם הראשונים שנכנסו לאורן אליינס וטיפלה בכל התחום שהוא מאוד מאתגר, שזה כל ה-conformance וה-interoperability testing, שזה בעצם, אם אנחנו נבין למה הכוונה, איך שבאורן אליינס מגדירים את הרן ובעצם מחלקים אותו לשלושה חלקים, אנחנו נדבר על זה, ובנוסף מי שהצטרף בצורה מאוד מפתיעה ודווקא מובילים מאוד חזקים באורן אליינס, זה כל ה-NEMs, נוקיה, אריקסון, סמסונג, אך וואוי, אני לא יודע מה קורה איתם, אבל בעיקרון זה מה שנוצר. דרך אגב, אתמול עוד היה לי שקף, מציג פה, עלה ל-148, וקו בדיוק אמר לי, לא קובי, זה כבר הפך להיות 300 contributors. כלומר, יותר ויותר שחקנים חדשים, חברות חדשות שנכנסות לתוך האורן. גוגל, נכון, גם. אז ככה, למה אנחנו צריכים בעצם את האורן? קודם כל, הרצון של האופרטורים, להפוך מ-hardware base של RAN ל-software virtualization עבר עוד מהתקופה של ה-4G. ה-3GPP אפילו מגדיר את זה ב-release 14 ו-release 15. ניקח בחשבון שכל הצד של הקור הוא מבוסס קלאוד, כלומר מה שמאפשר היום מה שאומר שגם הם משתמשים היום בסופטוור ואפליקציות כדי לנהל בצורה הרבה יותר פשוטה את הקור, ומה שהם רצו זה לעשות אותו דבר עבור הרן. כמובן, זה המשמעות הייתה להכניס יותר ונדורים, לפתוח את לעשות open network ולא proprietary network, ופה הם מציגים בעצם קצת מהעקרונות שלהם, שאני לא אעבור על הכל, אבל הרעיון היה, נגיד, אם אנחנו מסתכלים על האופנס ואנחנו מסתכלים על small vendors, ה-small vendors ו-new services שנכנסים לתוך השוק, אנחנו רואים אפשרות של אופרטורים לעבוד ישירות עם RF manufacturers, לעבוד ישירות עם חברות שמתעסקות ב-FPGA, ב-GPUs. אנחנו אפילו יודעים על שיתופי פעולה שקורים. אריקסון משתפת פעולה עם NVIDIA על לעשות virtualization 5G, GPU, מאוד high performance. אנחנו רואים את, קראתי לאחרונה לפני חודשיים, וודאפון עושה שיתוף פעולה עם קואלקום על לעצור בלופרינט ל-RU ו-DU כדי לאפשר לחברות חדשות לעשות דיפלוימנטס יותר מהר לאורן. אלה דברים שלא היו קיימים לפני. אז כמובן יש את העניין של המולטי-ונדור דיפלוימנטס, מחלקים את האורן ומאפשרים לכל מיני שחקנים לקחת כל מיני חלקים בתוך האורן, אני אגיד גם איך זה נראה. מה שזה יצר אוטומטי, יצר שוק תחרותי, אז יש לך cost reduction מצד אחד, אין לנו את ה, איך זה נקרא, vendor lock-in,
שאתה נעול לאיזה ספק אחד וזהו, הוא זה שמספק לך את הכל, יש לך יותר פלקסביליות מבחינת הספק והספקטרום של התקשורת, וכל הדברים האלה גם אפשר לי גם להיות יותר גמיש מבחינת סרוויסס שאני יכול לתת באזורים מסוימים. הרבה עניין של גמישות. בנוסף, האורן אליינס עוד הולכים לכיוון של האופן סורס סופטוור. יש קבוצה בתוך האורן אליינס נקראת SC, זה נקרא סופטוור קומיוניטי. היא יושבת תחת לינוקס פאונדשן, LFX. אם נכנסים היום לאתר שלהם, אתם יכולים לראות איך מטפלים וכל העניין של הסופטוור מטופל בתוך בתוך הקבוצה הזאת. ממש הם מסבירים ומראים את ההתפתחות וקונטריביוטר שיש שם בכל חלק. אז יש את העניין הזה. ומבחינת האינטליג'נס, רק נדבר על ה-AI, היום ה-5G בעצם אנחנו מאפשרים לקבל הרבה יותר נתונים מהרשת, יש לנו אפשרות לעשות אנליזה על הנתונים, machine learning, ואז להזין חזרה, מן הסתם זה מוזיל מאוד משמעותי את האופק של כל ה-service providers, אבל זה בעצם הכיוון. זה שקף, האמת, כאילו שמתי אותו מכמה סיבות, אבל קודם כל אפשר לראות את ההתפתחות לכיוון ה-Open Run. כולם מכירים את ה-4G, Baseband Unit, מחובר ב-CPRI, ל-RRH, עוברים שם את ה-IQ Signals. יודעים, אנחנו עובדים ב-4G ב-10 מגה, 20 מגה, ואם אתם אפילו תעשו 8 ערוצים של 10 מגה, תגיעו ל-5 גיגביט, הסיפרי עובד עם זה טוב, וגם הארכיטקטורה עובדת טוב. אבל כשאנחנו עוברים ל-5G, ששם מדברים על בנדווידים יותר גבוהים, מדברים על 100 מגה, מדברים על 500 מגה, אז 100 מגה עם 8 ערוצים, אתה מגיע כבר ל-28 גיגביט, או קרוב ל-30, ואם אתה עובד עם 500 מגה ו-8 ערוצים, אתה כבר קופץ כבר כמעט ל-150, משהו שהארכיטקטורה מאוד קשה לה לקבל את זה, וגם הסיפרי עצמו מאוד קשה לו להתמודד עם זה. ולכן עשו עוד שתי קפיצות לפני האורן, עשו ספליט לרשת, יש את ה-i-level split ו-low-level split, לקחו בעצם את הפרוססינג ושמו אותו יותר ב-edge, איפה שה-D ו-R-U נמצאים, אבל מה שאני רוצה להראות פה, זה שכל החלק עד האורן היה פרופריטי. כלומר, פרוביידר אחד, ספק אחד, או כביכול שלטו בכל הנושא הזה של הרן. אם רכשת את הזה, הם עשו פרופריטי גם את הסיפרי, וגם את ה-RRH, וגם את ה-Baseband Unit, או שיתופי פעולה, אבל פרוביידר מאוד על כף אצבע, על כף יד אפשר לספור כמה פרוביידר היו שם. האורן בא להגיד מבחינת עקרונות בלי להיכנס לפוליטיקה, בוא תיקח את ה-OCU מנוקיה, את ה-ODU תיקח מאריקסון, ואת ה-ORU בואו ניקח שילוב של קואלקום שעשית שיתוף פעולה עם חברה אחרת, ואתה יכול לקחת את ה-ORU משם. וזה משהו שהוא שונה לחלוטין. בנוסף, הגדירו את הפרונטול, פרונטול זה בעצם מה שיושב בין ה-ORU ל-ODU, את K-CPRI. והוא קצת שונה מבחינת כל מיני דברים שהוא מביא, מבחינת latency, jitter, יכול לטפל בטרופות יותר גבוה, מבוסס אתרנט, בדיוק הולך לאן שהאורן הולכת, אבל זה בעצם היה הרעיון, זה בעצם הרעיון, זה לא היה הרעיון. פה אני רק מראה בעצם בטבלה, שככל מן הסתם ב-5G, שאם אתה עולה גם אתה מדבר על massive MIMO, אז הליין רייט הוא הרבה הופך להיות יותר גבוה, ומה שקורה זה הפונקשנל ספליט שאנחנו מדברים עליו, ועוד מעט אנחנו נראה, אתם כנראה מכירים, ספליט 7.2, ספליט 6, כל הפונקשנל ספליט זה בעצם בא לטפל בדבר הזה של הטרופות המאוד גבוה שצריך לעבור בין החלקים השונים ובעקבות בעצם ה-5G. נחמד. אוקיי. אז מה שעשו באורן, בעצם חילקו את זה
לוורגרופים, כאשר כל וורגרופ מוקם מספר חברות, שמטפל בחלקים מסוימים באורן. היום דרך אגב, קיסייט נמצאים בכל הוורגרופים, אני רואה לך שחסר פה וורגרופ 10, שמטפל במנג'מנט פלן, קיסייט היום נמצאת בוורגרופ 8, שזה כל הסופטוור ארכיטקטור של ה-ODU וה-OCU, ובוורגרופ 9, אני מניח שקור עוד מעט יסביר, והיא מובילה עיקרית בכל מה שקורה בוורגרופ 4. ווורגרופ 4, אני חושב שהוא אחד הוורגרופים הכי חשובים באורן, והוא בעצם מגדיר את האיכות של האורן עצמו, של הרן עצמו. כל מה שקורה שמדברים, הוורגרופ 4 בעצם מדבר על הפרונטול שיושב בין ה-ORU ל-ODU, וכל העניין של ג'יטר, פאקט לוס, לייטנסי, כל הדברים האלה קורים בעצם, מטפלים בהם בוורגרופ 4, אני לא אקח לקו את ההצגה, הוא יושב שם באורן אליינס, מכיר את זה הרבה יותר טוב ממני, יש את וורגרופ 5 שיושב בכל האזור של, מדבר על F1, שזה הצ'אנל הזה שיושב בין ה-ODU ל-OCU, שזה ה-Centralized Unit וה-Distribution Unit, אוקיי, אז ככה, אז כמו שהראיתי מקודם, זה בצורה מאוד ברורה, ההבדל בין ה-4G ארכיטקטור או הרן המסורתי לבין האורן, אז כמובן כמו שאמרתי, מכירים את ה-Baseline Unit, יוצרים את ה-IQ Signal, עובר דרך ה-CIPRI ל-RRH, RRH מורכב בעיקר מטרנסיבר, כאשר האורן הוא קצת שונה, ה-ORU הוא הרבה יותר חכם, הוא מכיל גם את הלו-פיי, חלק מהמודם, כמובן יש גם את הטרנסיבר, דרך אגב, והרדיו יוניט רואים בו שיש גם חלק מאוד דיגיטלי מאוד גדול בו, יש את ה-ODU שמטפל בכל ה-Hi-Fi, גם לוקח חלק של המודם, המאק ועד ה-IRLC, כל ה-Low-Level Stack, ומשם יש את ה-OCU שבעצם זה כל ה-PDCP, RRC, ומשם זה בעצם לקור, אם זה NSA, אם non-standalone או standalone, שזה 4G או 5G core, כאשר בעצם התקשורות ביניהם, אז יש בעצם את הפרונטול, שזה ה-eCPRI, כמובן שהוא שונה מהתקשורת שיושבת בין ה-ODU ל-OCU, אחד מבחינת latency, הפרונטול, מדברים על latency שהוא פחות מ-100 מיקרוסקנד, בעוד ש-F1 זה מיליסקנד, מבחינת capacity זה כמה מאות גיגה, וה-F1 הרבה פחות, בנוסף מרחקים, למרות שאנחנו שומעים על ה-ORU, ל-ODU, מדברים על ממוצע של 10 קילומטרים, 15 קילומטרים, שומעים חברות, נתקלתי כבר שהן תכננות 20 קילומטרים, למרות שזה מאוד מאתגר, עד בלתי אפשרי, ויש את ב-F1 זה יותר בממוצע משהו כמו איזה 80 קילומטרים, כמובן ש-OCU יכול להתחבר אפילו ל-100 ODUs, אז זה מהבחינה הזאת, ככה הבדלים ככה מהותיים בין ה-Baseband Unit וה-RRH לאורן, בנוסף יש את כל הנושא של הספליט, אז אנחנו, בעצם מי שהגדיר את הספליט דרך אגב זה ה-3GPP, הם נתנו את האופציות של הספליטים, ספליט 8, ספליט עוד מדבר 7.2, ספליט 6, וכל אחד לקח את מה שהוא רוצה, כלומר אני שומע על חברות בסין שהולכות לספליט 8, וכל אחד יש יתרונות וחסרונות, אפילו אני מכיר חברה בארץ, שעשתה שה-2G ו-3G הוא אורן קומפליינס, וכששאלתי אותם רק שנייה איך זה אפשרי, אז הוא אמר לי, השתמשנו איזה ספליט 8, אחד מהדברים המאתגרים והטרייד אוף, שאתה משתמש בספליט 8, אז מן הסתם יש לך רדיו יוניט מאוד פשוט, אני קורא לזה, מאוד דומה לרן הסטנדרטי, מצד שני, הטרופוט הוא של מאות גיגה, מאוד מאתגר, כשאתה הולך לספליט 6, מאידך גיסה, יש לך
ORU מאוד מאוד מורכב, גם עולה הרבה יותר, ויש מורכבות גם בכל העניין של אינטרפרביליטי בין ORU כזה ל-ODU, אבל מצד שני יש לך טרופוט מאוד קטן, 3-4 גיגביט לסקנד, אנחנו שומרים את הספליט 6 דרך אגב בכל מה שקורה בסמול סל ובאנפאפי, שזה כל ה-Network Functional API, אותה שכבה שמאפשרת לחברות שונות להתחבר עם המאק פייל לרשת, זה מה שאנחנו רואים, וכמובן יש את הספליט 7-2, שזה מה שהאורן אליינס הגדירו מבחינתם כספליט המתאים באורן אליינס, וכמובן שהוא, זה טרייד אוף, כמו שאמרתי, לאו-פי יושב ב-ORU, אי-פי יושב ב-ODU, אם אנחנו מדברים על 5G 100 מגה, אז 20 גיגה הוא עובר פה וזה בסדר גמור. דרך אגב, מישהו יודע מה העניין של ה-X? האמת שהיה לי הרבה שאלות לגבי זה, לפני איזה כמה חודשים. ה-X בעצם זה אומר איפה יושב, יש לכם שתי סוגי רדיו, זה איפה יושב הפרי-קודינג, אם הוא יושב ב-ORU או ב-ODU, וזה למה שמו את ה-X. אוקיי. אז שתי דקות, אוקיי. אז רק שנייה, אני רק רוצה להראות בשנייה אחת, אתם רואים מצד ימין את ה-ODU, הוא מחובר עם 4 plans, שזה האתגר הגדול ל-ORU. יש את המנג'מנט פלן שמתעסקה בכל הקונפיגורציה בעצם של ה-ORU, כי תחשבו, ה-ODU זה של חברה אחת, ה-ORU של חברה אחרת, הוא רוצה לדעת מי זה ה-ORU, תגיד לי כמה מימו יש לך, באיזה carrier frequency אתם עובדים, להכיר אותו יותר טוב, יש את הסינכרוניזיישן, שבעצם עושה סינכרון, אני סליחה על זה המהירות, שעושה סינכרוניזיישן מבחינת ה-time ו-frequency, וה-C-plan וה-user-plan, בעצם זה הסינגל הניל וכל העניין של ה-IQ, טוב, Keysight, מה שמדהים זה לא קרה, ואני בקיסייט לא מעט שנים, ויש הרבה טכנולוגיות שקיסייט מטפלת בה, אבל פעם ראשונה שאני רואה שקיסייט יש לה מענה לכל האורן, לא קרה כזה דבר, וזה על ידי כל מיני רכישות חכמות אחרונות שגם עשינו, גם איקסה צירפה לא מעט פתרונות, סן ג'ולה, אז יש לנו את כל העניין אם אתם רוצים היום לסמלץ אלפי יויים, ואתם מפתחים ORU, אתם רוצים לאתגר את ה-ORU שלכם, יש לנו את ה-UA סימולטור. אם אתם רוצים לדעת, רק שנייה, מה קורה, יש לי פה בעיה בין ה-ORU ל-UA שלי, אני לא יודע גם מי השם, מה קורה פה. אז יש את כל הסן ג'ולה שהם הביאו את ה-Wave Judge, יש גם את הנמו, שזה ה-Drive Test, מה שאתם רואים פה מצד ימין במסך. יש לנו את ה-RU-SIM, אתה מפתח DU, אבל אין לך ORU, איך תבדוק אותו? אז יש את ה-RU-SIM של חברת פריזמה, שאתה יכול לעשות. יש את כל ה-IX-Load וה-IX-Network שיושבים גם על התחום הזה של איפה ה-ORU וה-ODU ועל התקשורת ביניהם. יש את ה-DU-SIM, אתה מפתח עכשיו ORU, יש חברות פה בארץ שמפתחות ORU, אבל אין להם DU כדי לבדוק אותו, אז יש לך את ה-DU סימולטור שמאפשר לך לבדוק את ה-ORU, וזה בעצם נקרא אורן סטודיו, אני חושב שאפילו זוהר יציג עליו קצת, ואם אתה רוצה לבדוק קרוס, end-to-end, יש לך את ה-load core ואת ה-UE core, UE-SIM, אבל זה בעיקרון. אתגרים רק אחרונים, דקה אחרונה. טוב, יש אתגרים כמובן, כי אנחנו רוצים לחבר מספר חברות שונות לחלוטין, אז יש כל עניין של interoperability, בדיקות conformance שלא היו קיימים פעם, אתה פתאום עושה בדיקות conformance על יותר חלקים ברשת, performance, כל העניין של ownership, אז מי אחראי בעצם על הזה? ה-Service Provider, ה-NEMs, מה הולך שם? ה-Market Shift הולך מ-Hardware ל-Software, יש אתגר מפני עצמו שזה הופך להיות עניין של תוכנה, וכמובן כל העניין של טסט, יש הרבה יותר טסט שצריך לעשות ברשת, גם ברמת Components, אז זה בגדול, זה עוד כל מיני אתגרים שקיסט רואה היום כשאנחנו בשיחות עם לקוחות, כל מיני, אז מה ה-DUT, כל מיני דברים שמהנדסים שצריכים גם לדעת, הם מאוד חזק את התחום הדיגיטלי,
עניין של סינכרוניזיישן, מנג'מנט פלן, שאצל הרבה לקוחות הוא עדיין לא מוכן, עדיין לא סגור, כל מיני דברים בתקן, שמי שמתקן, מי שמתעסק בתקנים מתקדמים, נתקל בזה. זהו, זה בגדול. זה ככה סקירה מאוד מהירה וקצרה ככה על האורן, מאיפה זה נולד ועל האתגרים. אני יודע, אני יודע, אני יודע, אבל הוא פה, זה, אני אשמח להראות לך, אותך אני מכיר טוב, גם אתה יושב איתנו בבניין, אז כן, משטרת הדקות. אז קודם כל תודה, תודה גם למי שבאונליין.